קרביץ, כדור שלו, מוציא החוצה, הנה בא הכדור, וזה שלשה, עוד דיברת על בויקינס, אז הנה, תחליף מסירות עם צוף בן משה, הנה מגיע סגב, וייטהד, לא לוקח זריקה, בן משה לא מרים שלשה, עכשיו זה יבוא מבויקינס, קולע! יופי של תיאום בין שלושת הגארדים, וייטהד. פלדין, הנה מגיע החטיפה, קרא את זה ממש יפה בויקינס, ושם את זה. פסק זמן, טיימאוט של גליל עליון, של ברק פלד. שוב וייטהד. קרביץ, לא לוקח את הזריקה, אולקינס, לצד השני, וזה נכנס. כדור מצוין של אולקינס, בדרך כלל אתה... משחק ראשון העונה לגליל עליון, בבית שלה, בכפר בלום, והנה בויקינס, יש לו. גם הנגיעה של סגב. אזורית לוחצת, 2-2. אולקינס, וייטהד. מיינסי נכנס פנימה, וייטהד נכנס גם הוא, מנסה בכוח, מוציא לבויקינס, לשלוש, קולע!